שלום אביגדור אסקין, שלום, שלום. אני מבין שחזרת אתמול מרוסיה. אכן, אכן, טוב לשוב בעד ארצנו. ומה עשית? כמה זמן היית ברוסיה? 9 ימים הייתי שם ושמח תמיד לחזור הביתה. ומה עשית שם? נתת פרשנות באמצעי התקשורת? קצת יותר שמעתי מאשר השמעתי ולמדתי יותר מאשר לימדתי. זה מקום שמלמד אותנו הרבה היום, משם אפשר להפיק הרבה תועלת בהבנת העולם. אוקיי, אז הנה אנחנו מרוויחים מזה שאתמול חזרת וכבר מה שלמדת תספר לנו. אז אנחנו, כמה שאני מבין, מדברים על גורבצ'וב, מדברים על השיטה הדמוקרטית והבחירות ומדברים על המלחמה. כל הדברים האלה דברים שלמדת עכשיו בנסיעה האחרונה. אז בבקשה. מיכאיל גורבצ'וב, זיכרונו לברכה, זיכרונו לברכה. בוא נסכם בגדול. יש מקום לפרשנויות, אנשים משמיעים דברי הבל והבורות היא שולטת. אז קודם כל נרשה לעצמנו מבט על גורבצ'וב מירושלים. הוא האיש שפתח את שערי ברית המועצות ליהודים. אמנם בשנות ה-70, כאשר אני עליתי, היה זרם משמעותי, לפעמים 20,000 לשנה, 30,000 לשנה, בשנת 79 אפילו 50,000 לשנה, אבל אחר כך, מתחילת שנות ה-80, הזרם כמעט נפסק, ומי ש... פתח את שערי ברית המועצות לרווחה וזה הביא לעליית יותר ממיליון יהודים משם, זה היה גורבצ'וב. אז הוא ייכנס לתולדות האנושות, לא הייתי אומר ככורש בכל זאת, אבל כמי שבלי דעת מבחינתו, אבל שותף לנבואת הנביא ירמיהו שלא יאמרו עוד חי השם אשר הוציא את בני ישראל מארץ מצרים, אלא חי השם אשר הוציא בני ישראל מארץ הצפון ושאר הארצות. כן, זה כל כך אדיר ממדים האיש הזה בהחלטתו לאפשר ליהודים לעלות, שמזה צריך להתחיל. קצת פחות בלהט אפשר גם לציין שהוא זה שהוציא את ברית המועצות ממעגל האיבה כלפי ישראל. הרי משנת תשכז, מששת הימים עד לגורבצ'וב, ברית המועצות הייתה אויב. אויב? לא רק שונא ישראל, אויבי ישראל בפועל. גורבצ'וב מיתן את זה, אנחנו חזרנו לקיים יחסים דיפלומטיים, הוא לא היה אוהב ישראל, גורבצ'וב במחצית השנייה של חייו, כך אפשר להגדיר, הוא רצה להיות כמו מנהיגי אירופה בכל הסכסוכים, הוא לא היה בעל מעוף מחשבתי, אבל בכל זאת, בוא נכיר לא טובה, הוא חידש את היחסים איתנו, הוא זה שהוצא את ברית המועצות ממעגל העוינות המוחלטת ועוד. מאז עליית הקומוניסטים לשלטון, ואולי בכך היינו צריכים להתחיל בכלל, בתקופת לנין עד לגורבצ'וב, ברית המועצות הייתה ארץ הכפירה המוחלטת. אז היו שם גוונים שונים כמובן, בתקופת סטלין נטבחו מיליונים, בתקופת חרושוב, ברז'נב, מעטים נרדפו ממש יחסית. ובכל זאת, זאת הייתה מעצמה שהפיצה את הרע המוחלט, כפירה ברוחניות, כפירה בקדוש ברוך הוא, כפירה בכל דבר שבעצם עומד ביסוד הנאורות וההשכלה האמיתית
עולם. הם היו מעצמת הרשע כל התקופה הזאת, ומי שביטל את זה היה גורבצ'וב. הוא לא הביא חלופה ראויה לך, זה גם נכון. התפרקות ברית המועצות לא הביאה לאיזושהי הערה גדולה בכל מדינות ברית המועצות לשעבר. אולם אי אפשר למחוק את זכותו בפירוק מלכות הרשעה שהסתררה שם מאז עליית לנין לשלטון. אז גורבצ'וב הוא לא גיבורנו במובן המלא, גם קורש אגב לא היה גיבורנו בעולם המלא, ובכל זאת צריכים לזכור אותו לטובה, כך ראוי לדבר עליו בכבוד, כמי שפרק את מערכת הרשעות הגדולה ביותר שהייתה בעולם, לפחות לתקופה כל כך ארוכה, וכמובן הוא זה שפתח את שערי ברית המועצות. הוא לא היה מושלם, הוא לא הביא שום בשורה לא רוחנית ולא אינטלקטואלית לאנושות לעתיד, אבל בפירוק הרע הוא בהחלט שיחק תפקיד מרכזי. אז נודה לו על כך ונזכור אותו לטובה, זכור לטוב.